ولد عود سار نير دمه بالليب هيار الهيار بالف تنار بهي ميت باكي خولم بالليب هيار بالليب هيار بالليب هيار نارا بالليب هيار بالليب هيار بالليب هيار سكارا אספלטיה נחת הפוח התנשם הנער כמו מפוח בליבו היה הולם בלב היער, בלב היער, בלב היער נערה בלב היער, בלב היער, בלב היער זה קרה אל השמיים ונשפה המים העלמה פתחה על שתי עיניים אך קולה היה אילם בלב היער, בלב היער, בלב היער נערה בלב היער, בלב היער, בלב היער זה קרה רבה מאוד מאוד. התוכנית שלנו מוקדשת למזרח התיכון והארצות השוכנות לחופיו, וקראנו לה לתוכנית אהבה ים תיכונית. הנערה בלב היער עליה שמענו זה עתה היא מריצה מויה, מריצה שלי. מריצה היא רוזה של ירושלים, ברברה של פריז, פטימה של מצרים, טטיאנה של ספרד, והיא מריצה של יוגוסלביה. חוץ משני היוגוסלבים הכי מפורסמים במדינה, אני רוצה להגיד שאני גם כן כזה. אחד שר, תודה. אחד שר, אחד רמטכ"ל, ואני, טוב, כל אחד והניצחונות שלו, כמו שאומרים. בכל זאת המוצא הוא ספרד. וזה פשוט מאוד, ב-1492 שלחו את הסבא של הסבא של הסבא של... זאת אומרת, מזמן, שלחו אותם משם, מאיספניה. ישבו להם הספרדים המקומיים, שוקטים על מי מנוחות, ושלחו את היהודים משם לאנחות ולכל ארצות העולם. לפמיליה שלי נפלה בגורל החלקה היוגוסלבית. הרבה שנים של כמיהה לציון, והופ, לארץ הקודש. את ברי המזל שהיו ראשונים לעלות ארצה היו מלווים לאונייה. עותרים לראשיהם פרחי יסמין, מביטים בהם בעיניים קלות ורטובות מדמעה, ושרים להם עיר מקר מדרה, הירושלים. כלומר, אני רוצה אמא לירושלים, לדרוך ברגליי את דשא ציון, לרוות מניחוחיו, באל מבטחי, האל מסגבי,
הוא יביאני לירושלים. היבשות הסוגרות על הים חובקות בתוכן דורות של היסטוריה. היסטוריה החקוקה בסלעי החוף שגלי הים מתנפצים עליהם. היסטוריה החקוקה בפניהם של בני המקום. עצים שחורי גזע, חופים זהובים וגלגל החמה הם העדים האילמים המלווים את המקום מבריאת העולם ועד קץ הימים. כל עוד יהיה כאן קיץ יפה שאינו ירא את הסתיו. חשופים למודי מלחמה ארוכה, גפנים מסתרגות שמתקו הן בגביע היין, אלים קדמונים שנגזר עליהם צו שתיקה, וקיץ יפה שאינו ירד הסתם. אגן ים התיכון, אגן ים התיכון. בתים לבנים וכביסה מתנפנפת על גג, שותק הרחוב עם חמה של שעת צהריים, עיניים שחורות שוחקות מחלון מסורה. עם קיץ יפה שאינו ירד הסתיו, הגג ים התיכון, אגן ים התיכון.
דגלים בני בלי גיל גוהרים שוב ושוב על חומה מבצר רומאי מתרפק על גלי ההיסטוריה שם סוג אוהבים מתמסר לקרני החמה של קיץ יפה שאינו ירד הסתם גדל על חופים זהובים מדורו ומי שבחה לצלילים של חליל וגיטרה אין לו ייתכן שיוכל עוד אי פעם לחיות בלי קיץ יפה שאינו ירד הסתם אגב היקרים, השירים שאנחנו נשיר הם שירים של מדינות שנמצאות מסביב לים התיכון. אבל אנחנו נקדיש פרק מיוחד לרוסים, מכיוון שהם נמצאים כאן יותר מכל אחד אחר בשטח. זימנו הנה מומחה רוסי לכלי נשק, יהודה עפרוני, בבקשה. קצת דמיון, בבקשה. חולות מסביב. ואיזה פס אחד ארוך של מים, משהו שדומה לתעלה. בוקר טוב, חווה שחמיד. בוקר טוב, תברש סרגל. סרגל, כן. אני שמח לבשר לך, חמיד, שאתה נבחרת להיות בין המאושרים הראשונים שיפעילו את הטיל החדש מנגם אולגה. גם אתה, סרגל, נבחרת להיות בין המאושרים הראשונים שידריכו את החייל הראשון מדגם חמיד. זה לא מה שהיה פעם. טוב מאוד, חרשו. חראש? שו. שו, שו זה דבר אחר. לא, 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 הבנתי. טוב, איפה הטיל, יאללה? לפניך. וואלה, סרגי, בחייך, הרי זה מה שנמצא פה, לפניי זה שלושה כפתורים בסך הכל. מה זה פה, גלנטריה? אני חשבתי שעברו הימים שרציתם למכור לנו את הפירמידות. בן כמה אתה חמיד? 22, למה? אולי מה שלא יעשה השכל, יעשה הגיל. נכון? אנחנו בנים לכם את אולגה רק עם שלושה כפתרים כדי שיהיה לכם קל. זה טיל עם גיר אטומטי לנכים. עוז בילה, לכלכת, לכלכת. אתה מעליב את העם המצרי, סרגי. לנו היו פעם בעיות להעיף את הטילים שלכם? הרי כל מה שנתתם לנו, העפנו. נכון, נכון מאוד. אבל לא לכיוון הנכון. סרג'נט, סרגל, כיוון זה כבר עניין אחר, כיוון זה כבר עניין של... כיוון, נכון, אתה לא צריך להתרגש תמיד, כי מה שלא יעשה הסכר, יעשה הגיל. על כל פנים, שים לב, לפניך שלושה כפתרים. אני רואה. תוריד את הידיים, תשמור את הידיים אצלך. בסדר, סרגל, בסדר, הידיים אצלי. אני רואה, תפסיק לחטט בעד. סליחה, אני חשבתי שאתם בעד חופש הביטוי. אתה עוד תראה בעד מה שאנחנו עם הזמן. מה שלא יעשה הסכר, יעשה הגיר. כן, בסדר. עכשיו שים לב. כן. כפתור אחד אתה רואה כתוב עליו סדאט. כן. מה עושה סדאט? שום דבר. הכפתור סדאט הוא כמו הכפתור בחולצה שלך. כן. לא עושה שום דבר. אבל אנחנו צריכים אותו. אני רואה שזה טיל בחיים זה. אתה
הכפתור השני, אתה רואה, כתוב עליו חרושצ'וב. עליו אתה יכול לחוץ כמה שאתה רוצה. למה? גם הוא לא עושה שום דבר. הוא בפנסיה. אבל חבר סרגי, אני, עד כמה שאני זוכר ממה שאנחנו למדנו בשיעור על הרובה, חרושצ'וב מת, לא בפנסיה. אצלנו זה אותו דבר. אבל לא חבל על הכפתורים, סרגי, בשביל מה כפתור אם לא עובד? כפתור שלא עובד, אתה לוחץ בטעות, לא קורה שום דבר. הבנת? אני מבין, כן. אני רואה שמה שלא עשה השכל, עשה הגיל. יופי של טיל, בחיי איזה, יופי. לא לגעת. כן, סלחה. לא ריד את הידיים באולגה, לא ריד, לא לגעת בשום דבר. בסדר, בסדר, טוב. מה זה הידית הזאת, מה זה? זהו. הידית הזאת, אתה רואה, יש על ידה רשימה. כן. אתה מכוון את הידית לכיוון הרצוי לפי הרשימה, ואולגה נוסעת לכתובת הרצויה. תקרא מה שכתוב ברשימה. אמריקה, ישראל, צרפת, ספרד, אנגליה, ישראל, קנדה, גרמניה, ישראל, אוסטריה, סין, קובה, ישראל, סוריה, נורווגיה, הולנד וישראל. מה זה אומר לך, חמיד? זה טיל בינלאומי זה, בחיי, סרגי. נכון. אני לא מבין, למה אתם לא שולחים אותו לאום? תקבלו פרס על הרעיון אינטרנציונלי. אינטרנציונלי, כן, נכון. אני רואה שמה שלא עשה השכל אצלך, חמיד, עשה הגיל. יופי. עכשיו תראה, ברגע שאתה בוחר כיוון, ולחץ על הכפתור השלישי שכתוב עליו, הופה, אולגה מתרממת. כל הכבוד לבחורות הרוסיות. חמיד, אני בכל מקום כזה מחזד, אל תרגיז לי, אל תרגיז לי. שלחו אותנו פה להדריך אתכם לא לשמוע שטויות. אני אלך הביתה. טוב, לך. ובכן, תקשיב. תקשיב. הידית... כן, סרגי, אל תתרגז. גם אנחנו שולחים אליכם מומחים. אתה הרי יודע את זה. פעם ראשונה שאני שומע. דוד, הרי יש חילופי מומחים כל הזמן. לא שמעת ששלחנו קבוצת מומחים מצרים למוסקווה? ומה הם עושים שם? מלמדים את הבולשוי בלט תרקוד ריקודי בטר. והם למדו? כן, הם למדו רוסית. מי? המומחים שלנו. והבולשוי בלט? הם ימשיכו לרקוד את אגם הברבורים. למה? כי בשביל לרקוד ריקודי בטן צריך שכל בבטן, אצלכם השכל ברגליים. חמי, חלס. אני לא מבין, סרגי, למה הוא הקוסיגין הזה שלכם לא מחליף את השם שלו לרוסי? על מי הוא רוצה לעשות רושם עם שם ערבי כזה ועוד כל כך לא פופולרי? אל תדבר כל כך הרבה. אבו זיין יותר טוב? פעם חשבתי שמה שלא יעשה השכל, יעשה הגיל. אבל במקרה שלך אני מתחיל לפקפק. טוב, חלס, סליחה, אז מה בקשר לכפתור הופה? אל תיגע. כן, אבל תראה סרגי, יש לי בעיה ביולוגית. אין עכשיו זמן ללך לשירותים, הכל מוכן לשילוח. לא זה, הנה תראה על הכפתור הופה עומד זבוב. טוב, מה אכפת לי הזבוב? אני מעיף טילים, לא זבובי. אבל אנחנו סרגי בשיעור על הרובה למדנו גם על הזבוב ולמדו אותנו שהוא לפעמים עוקץ. אני הרגתי את הזבוב. אבל למה? למה אתה הרגת? אתה אמרת לא לקחת שבועים, אמרת. חמיד, אתה לחצת על הכפתור הופה! לא סרגי, אני לחצת על הזבוב! חמיד, אתה שילחת אותי! לא, אני הזבוב! אתה רואה, סרגי, אתה רואה למה המצרי מסוגל אפילו זבוב אחד! אבל אלוהים, חמיד, תראה לאן הידית מכוונת! רז ודרישי! מה נעצור? מה נעצור? מה יש? מה לא, חמיד, אתה שילחת את אולגה ישר למסווה! איך אתה בכלל לחצת? המסקבה בכלל לא ברשימה! אולי עוד אפשר לטלפן ולהזיז? מה זה טלפן? מה? הרי אולגה זה טיל עם כיוון קבוע, אי אפשר לשנות. אז מה להזיז? לא, אולי אפשר להזיז את מוסקבה! אתה יודע מה שעשית? לא! פר אדם! מה? קוק עשית את זה, קוק! קוק, אתה בעצמך קוק, נסיגי! סיים! סרגי, איך אומרים שיניים ברוסית? זובה! זה מה שאתה... בולשביק! אויב המהפכה, עכשיו אתה שילחת את אולגה למוסקווה וכל פירות המהפכה ירדו מטמיון. טוב, סרגי, מה שלא עשה השכל, עשה הטיל. השיר הרוסי מוקדש באופן מיוחד לאיוון איוונוביץ' שישב בבית המשוגעים ברוסיה במשך 4 שנים והיה נורמלי לגמרי
עד שהגיע לכאן, לארץ ישראל. אחד לשיר על הרוסים, כך שיר אחד על יאשה, על משאבי, על סשה, סרגי וולדימיר, נטשה וכל השאר. אוי המדינה לא אשה, במקום הופיע יאשה, במקום החפצים מלוכה. אלפים ברצים עומדים ומולם אלפי פקידים, מכל צד עולים קולותיהם, הם הגיעו בהמוניהם. היי! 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 ממחנות הפרח, מתחנות בדרך, מבית המשוגעים. אמנם זה קצת מסוכן, אך הם כבר פה וזהו, איזה מנהג כך זהו, מלא משוגעים, אך זהו והם כבר כאן. לא נרחיב עוד ונתפלל, אם בלוד או כרמיאל, אך דבר אחד רק נאמר, לגרש אותם כבר אי אפשר. צריך לומר קדימה לנינה ולסימה, לאולגה ולשאר, נו אם כבר אז כבר ודאי, פה הזמנים נשים קצת ויש דברים נרים קצת, וכל זאת יש לומר, לא קל אך היה כדאי. ברוך בועך נטשה, עם סשה ועם ישה, וכל הבני דודים, שה, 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 הם כבר באים. שלום וברי, די, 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 אמרנו קודם שיש לנו במזרח התיכון קיץ שאינו ירא את הסתר, ואומנם כן, יש ממה לראות. יש בו בסתיו שלכת ויש בו עצבות והרבה אפור, אבל תמיד כשהנשמה שלנו נמצאת במצבים כאלה המוזכרים כסימניו של הסתר, כדאי לחשוב תמיד שיש גם בין הסלעים סתוונית אחת בצבעה ורוד, והיא יפה להפליא. ימים חולפים וחבר הסתר, עלים מהתים ישיר אחריו. ha
שטוב אשר ליבו נשבר וגם ביתו שום פרח לא יפרח העץ יבש תראו כשם אמר וכל ימר תאר השיר ששרנו הוא שיר יווני שמדבר על סתיו. אם דיברנו על תקופות שבשנה, אני רוצה לדבר עכשיו על מקום אחד, והוא סן רמו. כאן, אחת בשנה, חוגג המזרח התיכון את פסטיבל סן רמו. לעומת פרחי הסתיו, כאן הפרחים הם מפלסטיק, העברה מניילון, הגבירות סינתטיות, והכל, הכל עטוף בצלופן של שבת. וכך מגיע לכאן הזמר, ג'יניאנו צ'ינקוונטו שאומר אני אעשה הכל הכל כדי שאצליח בפסטיבל תזמורת, אורקסטרה תנו לי טון רבה לך רבה לך אני מרגיש שאני הולך לזכות במקום הראשון בכל
הפסטיבלים כבר יודעים שאין מזל לי שלא הולך לי בשום מצעד אף שיר אחד אך אין דבר אני אצעד לאט לאט רק פעם יחידה במקום שמיני זכיתי וכה שמחתי שמרוב שמחה בכיתי אך זה לא זה, לא זה לא זה מה שרציתי לו רק הגעתי למקום הכרזתם שם במיקרופון שיאנו צ'ינקוונטו פרס ראשון עלו הגעתי למקום שלישי כי הראשון זה כבר מעל ראשי אך לעולם זה לא יקרה אין לי קריסמה ונגמר נשבעתי להזיע כל חיי עד שאגיע עד שאניע את הקהל והשופטים בתררם שיחיית המתים סן רמו מנשמתי את חיי להם נתתי איך התנשפתי את ידיי כמו שתנעתי עד שהפסקתי כי נפלתי ולא קמתי עלו רק הגעתי למקום ראשון לו זכיתי מלאכי עליון לו הכרזתם שם במיקרופון שיאנו צ'ינקוונטו פרס ראשון עלו הגעתי למקום שלישי כי הראשון זה כבר מעל ראשי אך לעולם זה לא יקרה נגמר אין לי קריסמה ונגמר זכיתי במקומות הראשוני והשני, זה לא כך נעים עכשיו. מדוע בא יומך
המר בנובמבר אומר הנהרות גויים בחורף שיקורים עדי סחרחורת פועלים מדוע לי הנהרות גויים בחורף שיקורים עדי סחרחורת פועלים מדוע לי מדוע לי מוסר כל כך שזה עובר שזה נשכח הרוח שם מערבה ומיילל מאהבה אמור לי מדוע לי והנהר אכזב בקיץ הועלי מדוע לי אהבתנו הנכנפת לא תמרי מתוך האפר הועלי מדוע לי מדוע לי מובן כל כך שזה עובר שזה נשכח הרוח שם בערבה ליבי בוכה מדוע לי מדוע